לפני מספר ימים חיפשתי לרכוש איזשהו מוצר, חיפשתי אותו כמובן באינטרנט. בין שיטותה הגעתי לאתר אינטרנט של אחת מהחברות הגדולות בשוק. התקשרתי להם, השעה הייתה 2:30 בצהריים, ולצערי הרב הם לא ענו, ניסיתי פעמיים. אני לרוב מעדיף לא כל כך לדבר בטלפון, אבל לא הייתה ברירה. אחרי שהתאכזבתי מזה שהם לא ענו, ראיתי שיש כפתור וואטסאפ וממש ממש שמחתי. אמרתי, או, איזה חברה מתקדמת, נותנים שירות לקוחות בוואטסאפ. השארתי להם הודעה ב-2:30 בצהריים, וחזר אליי נציג למחרת בשעה 2, וכתב לי, אני בודק במחסן. זהו, זו הייתה התשובה. אני בודק במחסן. היום היה כבר יום חמישי, וביום חמישי בשעה 2, מאז הוא לא שב אליי אחרי הבדיקה שלו במחסן, ואת התשובה קיבלתי רק ביום ראשון למחרת ב-12 בצהריים, והוא כתב, אין במלאי, מצטער. ככה, לא נחזור אליך, לא נזמין, לא נבדוק, אולי יש בסניף אחר. חברים, אם אתם רוצים לתת שירות לקוחות, אז קודם כל, בוואטסאפ עונים ממש מהר. אין מצב שמישהו תוך שעה, שעתיים לא יענה בוואטסאפ, אתם מאבדים ככה מחירות. דבר שני, אם מישהו כבר עומד לתת שירות, בואו תראו שיש לו טיפה אוריינטציה מחירתית ושאכפת לו מהפניות האלה. אנחנו משקיעים כל כך הרבה באתר יפהפה, בקידום, בחברה שעושה לנו פייסבוק, בקידום אורגני, בכתיבת תכנים, במיתוג, במחירים הכי טובים, במלאים ובצוותים. אבל בסוף, הבחור שמקבל את הוואטסאפ, לא אכפת לו מכלום, פשוט כותב אין, ביי, או לא חוזר אליך, או לוקח לו ימים כי זה לא השעות שלו, הוא עסוק, או הוא באמצע משהו. אני לא מבין אתכם, כבר עשיתם תשתית נכונה, אז בואו תלכו עם זה עד הסוף וגם תדאגו לנהל את זה כמו שצריך. אם לא תעשו את זה ככה, אתם משאירים פשוט כסף על הרצפה. אם כבר מישהו נותן שירות לקוחות בוואטסאפ, תדאגו שהוא יהיה זמין ומהיר, שיהיה לנו יום שמח וחזק. ואם עדיין לא עשיתם לנו מנוי ביוטיוב, חפשו יוץ עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות או ביוטיוב. יאללה, אחלה יום. ביי ביי.